שבוע מרתק מאוד במשפט נתניהו, שבו נחשפו עבירות מס לכאורה בהיקפים של מיליארדי שקלים. בוקר טוב לאבי וייס, טלקום ניוז. בוקר טוב לך וסוף שבוע טוב ומוצלח לכולנו, כיוון שיש לי על הבוקר פצצה להטיל לזירה. ומה הפצצה? אני קצת אחרי הבחירות פרסמתי שתי כתבות איך תופרים תיקים במשטרת ישראל, נתתי לזה שמות כמו אמם חמש ומניע מצבית, אני לא אעבור על זה, והתלוננתי בכל כיוון גם במחש. התקבלה החלטה במחש לפתוח תיק חקירה, תיק חקירה שמספרו 4493 על 2022, והתיק הזה עוסק בתפירות תיקים על ידי משטרת ישראל, ובראשם התיק של בנימין נתניהו. לא היה כדבר הזה בהיסטוריה הפלילית של מדינת ישראל. חיפשתי ושאלתי, לא שמעו על תהליך כזה, שבאמצע תיק דגל שמתנהל, מחש, שזה זרוע של הפרקליטות, מחליטה לחקור האם תפרו כאן את התיק שמתנהל בבית המשפט. לפי מיטב הכרתי, אין מצב שבו ההחלטה הזאת על פתיחה בחקירה נגד משטרת ישראל התקבלה שלא על ידי פרקליט המדינה, איסמן שמו, עורך דין איסמן, והיועצת המשפטית לממשלה, גלי מיארה. זה ברור שגם ליאת בן ארי, שאנחנו מיד נדבר עליה, גם הייתה מעורבת, ואולי גם הפרקליטים. איסמן הוא אחד שמקבל החלטות בצוות, ואני מניח שזה הסיבה שהם היו עסוקים בימים האחרונים, כי הם תכננו, וזה התכנון שלהם, להפיל את כל הפשלות של תיקי אלפים על משטרת ישראל. אנחנו ראינו את זה אגב גם במרארי, לא יעזור להם, יקימו ועדת חקירה וימצאו שגם הפרקליטות היא בפנים. אני רוצה להזכיר למי ששכח, היו צריכים לפתוח בתיק כזה של חקירה על תפירת תיקים, שגיא ניר ב-2015 הגיש תלונה למחש וגם למבקר המדינה, גם בגט, או ב-2018 לכל המאוחר שדובי שרצר ועורך דין משה סעדה קיבלו מידע מתוך להב 433 שנעשים מעשים פליליים בחקירה של ניר חפץ, שהפכו אותו לעד מדינה ולא פתחו בחקירה. אני רוצה להזכיר שראשת מחש הנוכחית השתילו אותה כדי שהיא תדאג לא לפתוח בחקירה. אם נפתחת עכשיו חקירה, כנראה זה נעשה בכפייה עליה. יתרה מכך, עורך דין פיני פישלר ועורך דין ניצב בדימוס יעקב בורובסקי פנו לדוד רוזן לערער על כך, והם פנו בשנת 2020, לערער על כך, למה לא פתחו בחקירה בפרשיות האלה שדובי שרצר ועורך דין משה סעדה חשפו, והשופט דוד רוזן קיבל ככה את התלונות שלהם, העיר לפרקליטות, אבל חקירה לא נפתחה. כעת, בעקבות התלונה שלי, נפתחת חקירה, ואני קורא, אני קורא מכאן לשופטים, אם יש לכם מצפון, וזה דבר תקדימי, תעצרו את המשפט עד שהחקירה תתברר, כי אין טעם, אין שום היגיון לקיים משפט, כאשר יש חשד שהתיק הזה הוא תיק תפור, ואם זה תיק תפור, אז בשביל מה אתם יושבים בדין? יתרה מכך. אני רק רוצה להקריא, מכיוון ששלחת לי את המייל, את ההתכתבות שלך, כותבת לך מיכל ברום, מהמחלקה לחקירות שוטרים, בהתחלה התלונה המטופלת במסגרת תיק מחש 4493-2022, ושאתה שואל אותה במה מדובר, היא כותבת לך במפורש, תיק זה עוסק בפרשייה של משטרת ישראל שתופרת תיקים וביניהם ביבי נתניהו זו, מה שכותבת נציגת מחש. נכון, והיא ודאי שלא עושה את זה על דעת עצמה, והחלטה בסדר גודל כזה, אבל כפי שציינתי, לא יכולה ליפול פחות מאשר הדרג של פרקליט המדינה, עמית איסמן. אז למה הוא עושה את זה? אתה אומר שהוא עושה את זה כדי לגלגל את האחריות למעשה לפתחה של מחש. נכון, צריך לשים לב מתי התקבלה ההחלטה. של המשטרה. נכון, התוצאות של הבחירות פורסמו, ואני פרסמתי אחרי זה את הכתבות שלי, הן לא שייכות לבחירות, פשוט לקח לי המון זמן עד שגיבשתי את ה...
כתבות, והם ניצלו את זה, לפי דעתי, כדי לנקות עצמם, כי הבינו, כי זה היה הבטחות. טלי גוטליב מדברת על זה באשכם וערב, שהיא תעמיד לדין פרקליטי. אז הם החליטו שעדיף להם כרגע לצמצם נזקים ולזרוק את כל האשמה על משטרת ישראל. איך? מחש תחקור. יש טענות של תפרו תיקים, וגם אבי וייסטרד את זה, נצלים את ההזדמנות, אבי וייסטרד התלונן, פותחים תיק. אגב, במקביל, באותו יום, קיבלתי מכתב ממחש שסגרו לי תלונה קודמת, שהגשתי באוגוסט. ככה, כל הזמן סוגרים לי את התלונות. את התלונה הזאת לא סגרו, והחליטו לפתוח תיק. פתיחת תיק היא מהלך של אחרי בדיקה. צריך להבין שמספר תיק ניתן רק אחרי שיש החלטה רשמית לתת לזה מספר תיק ותיק פלילי ולחקור. ואני אז המספור הוא למעשה פתיחה רשמית בחקירה. נכון, אין תיק מחש עם מספר. כן, זה לא בדיקה, זה לא תיק בדיקה, שזה אז תיק מודיעיני, אלא תיק חקירה פלילי. נכון, זה המצב של הסיטואציה. כמובן, כל מי שחושב שהוא יכול לתרום לעניין הזה, כל מי שחושב שתפרו לו תיק, ואתה מראיין כאן הרבה את רמון, אני לא יודע אם במקרה שלו יש התיישנות לסיפור שלו, אז יכול להגיש את הפרטים רצוי עם מסמכים למחש, כי מחש לא יגביל את עצמם לנושא של נתניהו, אמרו תפירת תיקים, כל תפירת תיק הם ישמחו לקבל מידע, ומי שחושב בקרב קציני המשטרה שיכול כעת להציל את עצמו מחקירה פלילית, שיקח עורך דין ויבדוק איך הוא יכול להיות עד מדינה או לקבל חסינות ולהעיד. לא רק הדס קלייב יכולה לקבל חסינות, גם קציני משטרה יכולים לנסות לקבל חסינות, כמובן שלא כולם יקבלו חסינות, ודאי הבכירים. אני מדבר פה על רוני אלשיך לדוגמה, לא אין סיכוי שיתנו לבכירים שתפרו את התיקים או חשודים בתפירת התיקים יקבלו איזשהו חסינות או הגנה, זה לא יקרה. אז כך שיש לנו כאן תהליך מתפוצץ של הגש שיעוט על משטרת ישראל, ואם הם פחדו עד עכשיו מבן גביר שיהיה שר לביטחון פנים, שהתחילו לדאוג ממחש, לא רק מבן גביר. אז זה התפתחות ממש מרישה, ואני חושב שזה בשורה מאוד חיובית לכל מי שמאמין בצדק במדינת ישראל. כן, אז בואו נעבור עכשיו באמת להתפתחות הדרמטית שהראה בחקירתו של זאב פלדמן, אני קורא לו מהנדס המס של מילצ'ן. נכון, צריך לזכור שקרו כמה דברים, הוא למעשה הודעה בעשרות עבירות, אני אתן לך רק עבירה קטנטנה אחת, שזה עבירות בתחום התאגיד וגם התחזות, מדוע הוא הגיע עם טאטה, זה מיליארדר הודי, ש40% מהכלכלה ההודית זה אצלו, הוא פשוט אדיר האיש הזה, והוא הופיע פה כדי לקדם מיזם שלו, מיזם של בניית מכוניות באזור סך חופשי, לא חשוב כרגע המיזם, הוא הופיע בתור נציגו של טאטה, וזאת בזמן שהוא שנים עד אמצע 2016 הוא דירקטור יחיד בשתי החברות של מילצ'ן. לא רק זה, הוא היה היושב ראש ומחזיק 25% בחברת BSI, חברת הבת של מילצ'ן, שעסקה בנושא ביטחון בהודו. זאת אומרת, הוא נציגו של מילצ'ן, הוא בעל מניות אצל מילצ'ן, הוא דירקטור אצל מילצ'ן, דירקטור יחיד, והוא מופיע פה בישראל בתור נציג של לקוח שלו, טאטה. זה גם, אני חושב, גם איזה סוג של התחזות, אני לא מדבר כרגע על עניינים אחרים. בנוסף, באותו זמן, תחת ידו זורם כסף בהיקף עצום מחברת רייג'נסי האמריקאי של מילצ'ן, לטובת אוסף אדיר של הוצאות הזויות מכל כיוון, ועוד מיליונים שבמזומנים שנעלמו מהחשבון הזה על ידי הדס קליין והנהג, שאנחנו לא יודעים לאן זה הלך הכסף הזה. הוצאות אדירות שזורמות מרייג'נסי דרך החברה הפרטית שלו בישראל לתשלומים פרטיים של כל ההוצאות. כל ההוצאות, אני מתכוון גם טיפול בחתולים, כביסה, עדת שרוף, איזה $5,000, כל מיני תרומות לאות ברק ויאיר לפיד, כל מיני סיפורים, תכשיטים לאמנדה, מילים לארנון. כמובן שאת כל הסיפים הקשים, הדס קליין הדביקה אותה לנתניהו. את התכשיט הדביקה לשרה, ואת המיל הדביקה לבנימין נתניהו. כמובן לא היה ולא נברא.
המסמכים מעידים מאיפה זה, כי בכתב יד, בזמן אמת, נכתב בדיוק לאן זה הגיע. יתרה מזאת, הדס קליין טענה כל השנים שמילצ'ן לא מעשן סיגרים, אבל אנחנו רואים במסמכים שהיא קונה לו סיגרים. אהובים, ולא רק זה, גם מבריחים לו סיגרים בנדבג. יש לנו גם תופעה, טבע, שאנשים מודים בעבירות, ושניים הודו לה בעלה, קוקי ופיינטור, שני אנשים מאוד מבוגרים כבר, לא צעירים, וגם לא טיפשים, שהודו בבית המשפט שמבריחים בנדבג. סיגרים ושמפניות וכך הלאה. לטובת מילצ'ן. למה הם לא יסתו? כן, אבי, אבל נשאר לנו מעט זמן, אנחנו חייבים לעבור לעניין של המס של מילצ'ן, כי הוא נושא מאוד מאוד חשוב. נושא מאוד חשוב, וזה שב-2009 הוא עברה חקיקה שמילצ'ן והיועצים שלו פה, כולל זאב פלדמן, עמדו מאחוריו, והחקיקה הזאת נותנת פטור לעשר שנים. כן, אני רק רוצה להזכיר שמי שעמד מאחורי הממשלה, הייתה הממשלה בראשות אולמרט, ושר האוצר היה רוני ברון. נכון, בהחלט. והוא קיבל פטור ב-2010 משוקי ויטה, וזה פלדמן טיפל בזה אישית מול שוקי ויטמן. אחרי זה הוא ניסה לזרוק את זה שטיפל בזה עורך דין, אבל זה לא נכון. כי בחקירה בבית המשפט שבסיפור של שוקי ויטה, הוא אמר שהוא טיפל בפטור המס, של כמה מיליארדרים, כולל ארנול. כדי שארנול יוקם כישראלי, היה צריך להיות פה בישראל 183 יום, או עשו לו איזו הנחה לא ברורה, ואנחנו לא ראינו את זה, 120 יום. אבל הוא היה בממוצע 90 יום. זאת אומרת, מדי שנה חתמו האנשים, והדס קליין ניהלה את היומן הזה, את השהייה של ארנול בישראל, והוא לא היה בישראל אף פעם, מעל 100 יום, ולמות המס האלה, מארצות הברית, ישראל, ודרך החברות שלו פה, והכל היה העלמה אחת ענקית, ולא פלא שארון מילצ'ן לא רוצה לבוא לארץ, ולא פלא שהוא היה בבעיה של אמא שלו. הוא היה זקוק, הוא היה זכאי, סליחה, לפטור ממס, ניתן לו פטור ממס במשך 7 שנים רצופות גורף, על כל הכנסה, נכון. למרות שהוא לא היה זכאי בכלל לפטור הזה. נכון, צריך להבין שאדם ברמתו מרוויח מאות מיליוני דולרים לשנה, מאות מיליונים, העסקים שלו מאוד מוצלחים, והיה לו קניות ורכישות של עסקים בהיקף מאוד גדול, ולא רק בארצות הברית, אלא גם בבריטניה ובמקומות נוספים, והוא היה פטור בתור כביכול. מישהו שחזר לישראל, אחרי שהיה בחול, והוא לא חזר לישראל, והוא קיבל פטור, והפטור הזה היה כלי, כלי, כדי שהוא ישלם, כנראה, מזכורות, ואנחנו יודעים שהדס קליין קיבלה לא שתי מזכורות, קיבלה אפילו מזכורת שלישית מהחברה ההודית של זה פלדמן, לא יודעים על מה. אנחנו מדברים כאן על תעשייה של אני לא יודע איך לקרוא לזה, מעילות לכאורה, אבל ברור שיש פה בעיה חמורה מאוד של מיסים שלא נבדקה. יתרה מזאת, זה פלדמן בחקירה המשטרתית סיפר להם על הסיפורי מיסים ולא עשו כלום. עכשיו מה, לא קראו את זה? ליד בן ארי לא ראתה את זה? שהוא מספר להם על עמות מיסים, היא אחראית על מיסים. היא הייתה פרקליטת מחוז מיסוי וכלכלה, זה התפקיד שלה, מיסוי וכלכלה. זאת אומרת, היא נתנה מעין, לא יודע איך לקרוא לזה, עד מדינה, עשה כנופיה שלמה של עדי מדינה, בלי שום אישור, בלי שום אסמכתה, בלי כלום. אני חושב שהאמריקאים קוראים את זה, וגם הבריטים קוראים מה שהתפרסם בימים האחרונים, וזה לא יעבור בשקט. אם בישראל יכולים לעשות מריחות מתחת לאדמה, בגלל ליד בן ארי, אני חושב ההומור של האמריקאים הוא לא כזה מפותח. כן, זה נכון, ולמעשה, עד כמה שאני מבין, מילצ'ן, אני לא רוצה, אני אגיד את המשפט הזה, ברח מארצות הברית, נכון? בהחלט. הוא היום תושב אנגליה, והוא, לדעתי, הוא מפחד לחזור לארצות הברית בגלל העניינים האלה. בהחלט, בהחלט כאן מדובר בפרשה מאוד כבדה. אני גם חושב שבגלל גילו ומצבו הבריאותי, אין לו סיבה לסכן את עצמו, ואני חושב שהגיע הזמן, היות והוא הציר הראשי, הוא זה שנותן את השמפניה והסיגריה, ואם הוא לא מגיע להעיד, אז זה תיק 1000 צריך לסגור, ממילא, בלי שם קשר לחקירת מח"ש, צריך לסגור את זה מהגנה בין הצדק, גם אם לא הוגשה בקשה, השופטים צריכים לקרוא לפרקליטות להגיד להם, אם מילצ'ן לא מגיע, תארזו את הפקלאות בתיק 1000 ותלכו הביתה. ככה זה צריך להיגמר. כן, אבי וייס, טלקום ניוז, אנחנו עוד צפויים לחשיפות מאוד מעניינות.
סביב נושא תיק 1000, אבל בכל מקרה בשבוע הבא אנחנו חוזרים לתיק 4000, התיק המורכב רגולטורית, ויהיו גם הפתעות. אמורים להגיע חוקרים, מעניין אם הם יגיעו, שלושה חוקרים מרכזיים אמורים להגיע. שאלה, נראה אם הם יגיעו לאור. לא. אז אנחנו עוד נראה. בכל מקרה, אבי וייס, תודה רבה לך, תודה על החשיפות. תודה, וסוף שבוע נהדר. סוף שבוע נהדר.